שלום לכולם, בהרצאה זו אנחנו הולכים לבטל צעקות ברשת של MDNS ו-LLMAR דרך Group Policy על כל הרשת שלנו, על כל הדומיין שלנו ונתחיל ב-LLMAR. אני יכול לעשות את זה בתוך אותה פוליסה ואני יכול לעשות את זה בפוליסה נפרדת. בואו נעשה הכל באותה פוליסה, נשמע לי יותר הגיוני, שיהיה לנו DisableNet-Bios and LLMAR and MDNS. נעשה פוליסה אחת שכוללת את כולם. אפשר להפריד לפוליסות שונות, ליצור כמה פוליסות, זה לא משנה כלום. החלטתי לעשות הכל באותה פוליסה, כי זה נראה לי לוגית קשור לאותו נושא. וגם כאן אנחנו הולכים ברמת מחשב לפוליסיס, אדמיניסטרייטיב טמפלייטס. דרך אגב, האדמיניסטרייטיב טמפלייטס הזה אפשר להוסיף אותם. לדוגמה להוסיף לגרופוליסי הגדרות של אופיס ולנהל את האופיס וורד אקסל גם דרך גרופוליסי בצורה מרכזית על כל הארגון וגם כל מיני יצרנים יכולים לייצר לכם קבצי ADMX ואתם יכולים להוסיף אותם לכאן וננהל כל מיני מוצרים לא של מייקרוסופט גם דרך גרופ פוליסי בסוף בסוף הכל נכנס לתוך רג'יסטרי אז אנחנו הולכים ל-Administrative Templates, Network, DNS Client, ומחפשים פה את האופציה האחרונה, Turn Off Multicast Name Resolution. זה אלה למנאר. הנה כתוב פה, If you enable this policy LLMNR will be disabled. אם אתה תפעיל את הפוליסה הזאת, LLMNR יהיה מבוטל. נהדר, זאת המטרה שלי. עשינו את ההגדרה הזאת. מה עוד אנחנו רוצים? MDNS, לבטל את הצעקות שלו. וכאן, שוב אין לנו שום אופציה מוכנה בגרופ פוליסי כמו שהיה ב-LLMNR, אופציה יפה מוכנה. מייקרוסופט לא עשו לנו לדבר הזה פוליסה מוכנה. אז אנחנו פשוט ניצור סקריפט שמכניס קי לתוך רג'יסטרי. בתוך רג'יסטרי איזשהו ערך ב-HQ local machine הוא מכניס פה אופציה שנקראת enabled MDNS ומכניס לה 0. בואו נפתח רג'יסטרי עכשיו נראה מה קורה שם לפני הפוליסה כתבתי רג' אדיט ופה בתוך ה-local machine אני הולך לסיסטם במקום לכתוב את זה ידנית אני פשוט אעשה קופי פייסט ואכניס את זה פה למעלה אפשר לכתוב כאן את הנתיב הזה לעשות enter ולהגיע ישירות בעץ של רג'יסטרי למקום הנכון ואין לי פה enabled MDNS. האופציה הזאת כאן לא קיימת, אין פה את המפתח הזה. אני יכול לעשות את זה right-click, new, וליצור דיוורד חדש ולהכניס לו 0 אבל אני לא רוצה לעשות את זה ידנית. אני רוצה שגרופוליסי יעשה את זה אוטומט על כל המחשבים ברשת. בואו נבדוק שהפקודה הזאת עובדת. לפני שמכניסים אותה לסקריפט חייבים לבדוק אותה, אני עושה פאור כמובן שהייתי יכול לעשות הכל ב-CMD הישן, אבל אני מעדיף לעבוד ב של החדש. אני כותב Set Item Property ואת כל מה שאתם רואים כאן בואו נראה שזה באמת עובד נעשה view, refresh והנה הופיע לנו פה enable MDNS הפקודה נכונה ועובדת נהדר אבל היא עבדה רק על המחשב הזה אני רוצה שהיא תעבוד על כל המחשבים אז אני לוקח את הפקודה הזאת ויוצר לה גם סקריפט בואו נעשה פה right click New טקס דוקימנט חדש, נקרא לו פאור של מקף דיסייבל mdns נקודה פי.אס.וואן הוא אומר תיזהר אתה מחליף סיומת, אני עושה לו אוקיי, okay. זה קובץ כרגע הוא ריק, אני עושה רייט right קליק, open with ופותח אותו עם נוטפד פשוט, ומכניס לכאן את הסקריפט שלי, שומר אותו וסוגר, בואו נבדוק שזה שמר אותו, נעשה דאבל קליק, נראה שזה באמת נפתח. מה נשאר לנו לעשות? להגיד לגרופ פוליסי להפעיל אותו. נעשה קופי על הסקריפט הזה, על הקובץ הזה, נלך לפוליסה שלנו, נעשה רייט קליק אדיט, אנחנו בתוך הפוליסה ניכנס לווינדו סטינגס, לסקריפטס, סטארט-אפ סקריפטס, פאוור של סקריפטס, אל תשכחו לעבור פה למעלה, כי אנחנו כותבים פקודות בפאוור של...